Ambassador Friedman, Professors Koppel and Kantorovich, Ambassador Ron Dermer. Ambassadors, thank you. And the many friends that we have here, the heads of communities, settlements in Yehuda v'Shomron. I'll soon switch to Hebrew, but I want to tell you how deeply moved I am to stand here, because about 10 years ago, this institution, the Begin Center, hosted a 100th anniversary of my father, his birthday. People spoke for 4 hours. They spoke about his activity during the interwar years when he mobilized the leaders of America for a Jewish state against the wishes of the then sitting president, how he mobilized the Democratic Party, first the Republican Party, unheard of, then the Democratic Party, for a plank to support the creation of a Jewish state, that's in 1944, how he met with Acheson and Eisenhower and many others and argued for a Jewish state, which he said would serve the interests of the United States against a resurgent Russia. That's what he said. He was in his 30s. Well, they spoke about that. They spoke about his lifelong researches into the history of the Spanish Inquisition, its implication for the rise of modern anti-Semitism and the theory of race. They spoke about all these things. For 4 hours, they spoke. And they spoke. And they spoke. And then he spoke. He came here, walked this same path, and he spoke for 2 minutes. He spoke about one subject. After 100 years, he spoke about Iran. So today, I start with Iran. Qasem Soleimani was responsible for the death of countless innocent people. He destabilized many countries. For decades, he sowed fear and misery and anguish. And he was planning much worse. President Trump should be congratulated for acting swiftly, boldly, and resolutely against this terrorist in chief. For acting against this terrorist in chief, who was the architect and driver of Iran's campaign of carnage and terror throughout the Middle East and throughout the world. What I'm saying here today, openly, and what I've said in recent days, many, many leaders in the Middle East think. It's very important to say, as I do now again, that Israel stands completely beside the United States and behind the United States. And once again, I want to say what I've said many times, but I repeat it today, and it's especially important today. America has no better friend than Israel, and Israel has no better friend than the United States of America. במזרח התיכון של היום אין יום שדומה למשנהו. הטלטלה האזורית נמשכת. המאבק בין הקיצונים למתונים מוסיף להתנהל במלוא עוזו. ומצד אחד כמובן האסלאם הרדיקלי בהובלת איראן שמבקשת ללפות חלקים גדולים מן המרחב באמצעות טרור רצחני וללפות אותנו, לחנוק אותנו ולחסל אותנו, כי הם מבינים שהכוח החזק ביותר של תרבות המערב מצוי פה במדינת ישראל. מבינים את זה מצוין. מצד שני, המחנה הפרגמטי שמאוים על ידי קנאי האסלאם, מחנה שמבין היטב את
משמעות המערכה למען הקיום, למען החיים, למען העתיד. מדינת ישראל היא העוגן היציב במים הגועשים הללו. והאתגרים שאיתם אנחנו מתמודדים אינם פוחתים מבחינות רבות, להפך. אבל אנחנו עומדים איתן מול מבקשי נפשנו, אנחנו עומדים בנחישות ובעוצמה. מי שמנסה לתקוף אותנו יספוג מכה מוחצת ביותר. בזכות העוצמה שלנו, והעוצמה הזאת מתבטאת בהרבה הרבה דרכים, בעוצמה הכלכלית שלנו, בעוצמה המודיעינית שלנו, ביכולת הסייבר שלנו, בעוצמה הצבאית שלנו, בעוצמה הטכנולוגית האזרחית שלנו, בזכות כל אלה, מדינות ערב, מדינות רבות באזור, מדינות אסלאמיות במרחב גדול מאוד, עם רוב אסלאמי, יש לנו כאן שגריר קזחסטן, נכון? בזכות העוצמה שלנו, היחסים שלנו עם העולם הערבי והעולם המוסלמי עוברים שינויים דרמטיים. אני יכול להגיד לכם, כמעט לא נשארו מדינות מוסלמיות, שלא לדבר על ערביות, שאין להם יחסים שהולכים ומתהדקים עם ישראל, עוד אני מדבר. כל יום יש חידוש בעניין הזה. אמרת, מה, אני אתווכח איתכם. ודווקא על רקע הזעזועים שמתרחשים במזרח התיכון, השינוי בנורמליזציה, השיפור בנורמליזציה שלנו עם מדינות מוסלמיות וערביות, היא התפתחות חסרת תקדים. זוהי נקודת אור אמיתית, היא כמובן הפוכה מכל התיאוריה של יריבנו, שאמרו על ידי הרכנת ראש, על ידי ויתורים מסוכנים. על ידי נסיגות מסוכנות, רק כך אנחנו נקבל את העולם, אנחנו מקבלים את הכרת העולם המוסלמי והערבי, כי אנחנו חזקים, אנחנו מתחזקים. ויש עוד שינוי מרחיק לכת בקנה מידה היסטורי, שעומד במרכז הכנס החשוב הזה. ערעור הסדר הישן מאפשר השתחררות מתבנית חשיבה ישנה. הייתה מקובעת, לפחות במשך עשרות שנים. מדיניות ישנה שעבד עליה כלח, מפנה את מקומה לגישה מציאותית ומפוקחת, גישה שדבקה באמת ושמבקשת לתקן עוולות היסטוריות. ואני חייב להגיד שבשנים האחרונות ממשל הנשיא טראמפ בארצות הברית, יחד עם הייתי אומר, יחד עם השגריר המעולה שנמצא כאן, דייוויד פרידמן. יחד עם מזכיר המדינה מייק פומפאו. שדיבר כאן בקול צלול וברור, אבל אי אפשר להגיד שזה היה קול רם, כן. אבל קול צלול וברור. יחד הם הוכיחו שלנגד עיניהם עומדים ההגינות, הצדק והאמת. הממשל האמריקני הכיר בירושלים כבירת ישראל, העביר אליה את שגרירות ארצות הברית, הכיר בריבונותנו ברמת הגולן, ולאחרונה קבע שהיישובים היהודים ביהודה ושומרון אינם מנוגדים לחוק הבינלאומי. אני מודה בכל ליבי לנשיא טראמפ, למזכיר המדינה פומפאו ולך ידידנו דייוויד פרידמן. תודה רבה לכם. אני מודה גם לכל מי שסייעו. יש כאן הרבה אנשים שסייעו במהלך השנים וגם בשנים האחרונות לקבלת ההצהרה החשובה הזאת. הצהרת פומפאו ביחס למעמד היישובים קובעת בפשטות שאיננו זרים במולדתנו, איננו כובשים בארצנו, איננו נחשבים כבלגים בקונגו או ההולנדים בסורינם. לפני 53 שנים, במלחמת מגן מובהקת, חזרנו לצור מחצבתנו.
חזרנו לחבלי ארץ שבהם אבותינו היכו שורש לפני אלפי שנים. אתה רגשת אותי מאוד, בנצי, עכשיו עם הצילום של שילה, זה אחד המקומות שהגעתי אליהם. מיד אחרי מלחמת ששת הימים, תחילה כחייל בסיירת מטכ"ל ואחר כך כמפקד, ועברנו בכל החלקים הללו של המולדת שלנו, ואני זוכר את ההתרגשות העצומה שאחזה בי כשערכתי בסעות ואימונים ביהודה ושומרון. אני חייב להגיד, בהתחלה הם היו ביום, אז היה יותר טוב, אחר כך הם היו בלילה, רוב הזמן בלילה, אבל גם בלילה התרגשתי באותה מידה, אני חייב להגיד. וראיתי לפניי בצורה מוחשית את כל המקומות שקראתי עליהם בתנ"ך, את הר גריזים והר עיבל, את עמק דותן, את שילה, את גבעון, את ענתות, את יריחו. זכותם של היהודים לגור בחברון, במזרח ירושלים, מקומות רבים אחרים, הוכרה על ידי אומות העולם בד בבד עם זכותם לחיות פה, כלומר בחיפה, בתל אביב, במערב ירושלים. זה הוכר בהצהרת בלפור, זה הוכר בחוזה ורסאי, זה הוכר בוועידת סן רמו, שבקרוב ימלאו לה 100 שנים, זה הוכר במנדט של חבר הלאומים הבריטי לבריטניה. עכשיו, באותם ימים כמובן לא היה קיים המושג הגדה המערבית, ואף אחד לא הציע להבדיל בין יהודה ושומרון לשאר חבלי הארץ. אדרבה, יהודה ושומרון נחשבו כלב הארץ, שבו התרחשו כמעט כל המאורעות החשובים בתולדות עם ישראל לפני הגלות. מעולם לא איבדנו את זכותנו לחיות ביהודה ושומרון. הדבר היחיד שאיבדנו באופן זמני הוא את היכולת לממש זכות זו הלכה למעשה אחרי 1948, בין מלחמת העצמאות למלחמת ששת הימים. וכשחזרנו לשם, לא חזרנו לארץ זרה שגזלנו אותה מבעלי הקודמים, זהו עיוות מוחלט של האמת ההיסטורית. לא רק שהערבים לא יישבו אזורים נרחבים בארץ אחרי שכבשו אותה, אלא שבמקומות כמו חברון וירושלים, יהודים חיו אלפי שנים ברציפות, ועשרות שנים לפני מלחמת העצמאות, יהודים חיו ביישובים רבים ביהודה ובדרום השומרון. לכן כבר כחייל צעיר, כשגמדתי ברגלי את המרחבים הללו, שעוטף אותם הוד קדומים, כבר אז חשבתי בליבי עוד דבר, לא רק שזה לב המולדת שלי ושלנו, שכל רגב, כל נקיק, כל פסגה, כל טרסה, מדברים ממש מימי התנ"ך לימינו, לא רק שחשבתי את זה והרגשתי את זה, חשבתי עוד משהו. חשבתי שזו גם השדרה, עמוד השדרה של ארצנו בכל המובנים. גם כאן תמונים שורשינו, כאן עוצבה זהותנו, ולא יכול להיות שהמקום הזה יישאר שומם. ברוך השם, פיתחנו את יהודה ושומרון, הקמנו יישובים לתפארת. פיתחנו את האזור, אגב, פיתחנו את האזור לטובת כולם, יהודים וגם ערבים. אין להם כלכלה בלעדינו, אין. זאת האמת, אני אומר את זה בצער, אבל זאת האמת. וההתפתחות של היישובים היא חשובה לא רק לנו, במובנים הלאומיים, ההיסטוריים והעתידיים שלנו, היא גם חשובה להם. אנחנו חיים בשכנות, והשכנות הזאת גם מחייבת כמובן כלכלה, ואנחנו יודעים את התרומה הגדולה מאוד של ההתיישבות לכלכלה של כולם. אני מבקש להדגיש, לא אתן לעקור אף יישוב בארץ ישראל, בשום תוכנית מדינית. לא יעקרו יישובים, לא של יהודים, גם לא של אחרים. כל הרעיון הזה של עקירה, של טיהור אתני, רעיון שמקדשים אותו אנשים שמדברים בשם הליברליות וזכויות אדם, זה עיקרון פסול, צריך להוריד אותו מעל הפרק. אין עקירת יישובים. וגם לא תהיה, כל זה תלוי בי. ומה קרה כשעקרנו יישובים? מה קרה כשעקרנו יישובים? קיבלנו שלום, קיבלנו טרור וטילים.
ולא נחזור על שגיאות העבר. ישראל בהנהגתי שומרת על ארץ ישראל ועל ביטחון המדינה, והעקרונות הם לא מסובכים, הם לא מסובכים בכלל, הם אפילו פשוטים. קודם כל, בכל השטח מערבית לירדן, השליטה הביטחונית המלאה הייתה, הינה ותישאר בידי מדינת ישראל, לא של אף אחד אחר. וירושלים לא תחולק אף פעם, והיישובים לא יעקרו, ויש עוד כמה עקרונות חשובים. אבל כרגע אני רוצה להגיד, וזה הדבר החשוב, יש הבדל עצום בין המנהיגות שלנו לבין מנהיגות חלשה שדוגלת בהרכנת ראש, ומנהיגות שתחזיר אותנו, חרף כל מה שאנחנו מדברים פה, יחזירו אותנו בחזרה, פשוט יעשו rewind. והדבר הזה יכול לקרות. גם מה שקורה כאן, קורה בתפר זמן מסוים, בניצול של הזדמנות היסטורית שעומדת לפנינו, אבל הזדמנויות יכולות לחלוף. אם דוד בן גוריון לא היה מקבל החלטה, בניגוד לחלק ניכר מחבריו, להצהיר על הקמת מדינת ישראל, היינו מאבדים את תפר הזמן שהיה לנו, לפני ההתבססות של מדינות ערב סביבנו. ייתכן שהמדינה לא הייתה קמה, והיינו מקבלים היסטוריה יהודית אחרת. היום צריך להכיר בזה, שהשינויים שמתחוללים כאן, מתחוללים כיוון שאנחנו כאן, אתם כאן, קיימתם את הגחלת הזאת, שמרתם על הגחלת, ויש גחלת שנייה, יש להבה שנייה עכשיו, שתי הלהבות מתאחדות לזמן קצר. הזמן הזה, אני מקווה שהוא לא כל כך קצר, אבל אני לא יכול להיכנס לזה, זה כבר. אנחנו... יש, כפי שנאמר לי בחדר השני, יש חלון הזדמנויות, כמו שקוראים לזה, והחלון יכול, הוא כרגע נפתח, הוא יכול גם להיסגר. לתפיסתי העקבית, יהודה ושומרון הם לא רק המסד של תודעת הזכות היהודית במולדת, הם גם קיר המגן של מדינת ישראל. פסגות השומרון משקיפות על כל הארץ, ואחיזתנו בהן היא תנאי לביטחון, תנאי וליציבות, ליציבות באזור כולו. אם אנחנו לא נמצא שם, כנאי האסלאם יהיו שם. עם שליטה ישירה על כביש 6, על נתב"ג, על גוש דן, על כל מקום. דרך אגב, הם יחסלו את הרש"פ, את הרשות הפלסטינית, כהרף עין, הם יאיימו איום ישיר ומהיר מאוד על ממלכת ירדן ועל כל מדינות האזור. זה מה שאנחנו רואים. אנחנו רואים מה קורה שכנאי האסלאם מתבססים בטריטוריה עצמאית שלהם. אנחנו יודעים בדיוק מה קורה. אנחנו רואים את זה אפילו שבמקומות שהמדינות הן לא עוינות לנו. למשל, המאבק שיש למצרים היום עם קנאי האסלאם בסיני. אבל דבר אחד בטוח, כשישראל שולטת באזור, אין איום כזה, אין איום כזה. ולכן הדבר הזה הוא חיוני גם לביטחוננו וגם לביטחונם של אחרים. זאת האמת בטהרתה, והאמת הזאת תנצח כל שקר. עכשיו, זה לא שהשקר לא מנסה. ב-1978, לפני 42 שנים, ממשל הנשיא קרטר קבע במזכר הנצל שהקמת יישובים ביהודה ושומרון נוגדת את החוק הבינלאומי. חלפו 3 שנים, והנשיא רייגן לא אימץ את הקביעה המופרכת הזאת. ושוב, לקראת סיום ממשל הנשיא אובמה, אחרי שהנשיא טראמפ כבר נבחר, ובניגוד למקובל בחילופי ממשל, ארצות הברית נמנעה ולא סיכלה את ההצבעה במועצת הביטחון על החלטה 2234 שקובעת שאפילו הכותל המערבי הוא שטח כבוש. איזה אבסורד. איזה אבסורד. אבל ממשל הנשיא טראמפ, בהתייצבותו לצד האמת, הפך החלטה נועלת זו על פיה. הצהרת שר החוץ פומפאו היא המענה הראוי להחלטה השערורייתית של בית הדין הבינלאומי בהאג לחקור את נושא ההתיישבות היהודית ביהודה ושומרון
שמנוגדת, שמוגדרת בעזות מצח כפשע מלחמה. אני רוצה להגיד לכם בשמי, ואני מאמין שגם בשמכם, זה לא ירתיע אותנו כהוא זה. לא ירתיע אותנו כהוא זה. בניגוד לדעתם של גורמים בקהילה האירופית שרואים בהצהרת פומפאו צעד שירחיק את השלום, אני אומר בדיוק ההפך. הצהרה הזאת תקדם את הסיכוי לשלום, כי השלום חייב להתבסס על אמת ולא על שקר. לא ההתנחלויות ביהודה ושומרון הם שורש הסכסוך עם הפלסטינים. שורש הסכסוך הוא סירובם העקבי של הפלסטינים להכיר בישראל כמדינת הלאום של העם היהודי בגבולות כלשהם. שורש הסכסוך הוא שלילת עצם קיומה של מדינת ישראל. אני חושב שיש חשיבות עצומה למה שאנחנו עושים פה היום. ואמרתי בחדר השני דבר שלמדתי מאבי, והוא למד אותו מזאב ז'בוטינסקי, שלמד אותו מהרצל. אין אפשרות לעגן ניצחון צבאי בלי לעגן אותו בניצחון מדיני. אין אפשרות לעגן ניצחון מדיני בלי לעגן אותו בניצחון בדעת הקהל. ואין אפשרות לעגן ניצחון בדעת הקהל ללא פנייה אל הצדק, אל הצדק ואל האמת. מה שאנחנו עושים פה היום זה מתייצבים מאחרי הצדק והאמת. זה מאבק, מאבק גדול, לסובב את הגלגל של היפוך האמת, את הגלגל של השקר, שהסתובב הרבה הרבה פעמים מאז ועידת ורסאי. יש דור שלא ידע את יוסף, יש דור שלא ידע את בלפור, יש דור שרוצה לטבוע את בלפור. הרי יש לנו עבודה גדולה לפנינו, אבל יש כאן הזדמנות גדולה מאוד עם ידידים שלא היו לציונות מאז הקמתה של התנועה. יש כאן דבר גדול מאוד. ומעבר לשאלת המשפט, איפה יוג'ין קנטורוביץ'? שלום לך, יוג'ין. מעבר לשאלת המשפט, פרופסור אומן, שלום לך. אני אשב בשקט. ופרופסור קופר, מעבר לשאלת המשפט, יש פה דבר עמוק מאוד, שהמשפט אמור לשקף אותו. הרבה עמים, איבדו את ארצם. רוב העמים העתיקים נעלמו. רבים רבים מהם הוגלו. כשהם הוגלו, הם נטמעו בעמים החדשים, או שפשוט הושמדו. יש רק מקרה אחד של עם עתיק שהוגלה מארצו, לא נטמע, נטמע חלקית, אבל לא נטמע, ושאף לחזור לארצו. את זה אנחנו עשינו. את זה כולכם יודעים. אבל תחשבו על אדם שגורש מביתו והוא רוצה לחזור אליו. לא מוותר על זכותו, לא מוותר על הקושן, הוא רוצה לחזור אליו. הוא לא נעלם, הוא כל הזמן אומר, אני רוצה לחזור אליו. בשנה הבאה לירושלים נחזור, נשוב אל ציון. לא מוותר. ובסוף הוא חוזר. אבל אם היה חוזר וכבר מישהו אחר התבסס בבית, בנה שם בית לאומי לעצמו, בנה שם מדינה לעצמו, גם אז הזכות הזאת הייתה עומדת לנו. אבל זה לא קרה. מה היה פה? מה היה פה עם שובה של הציונות? אינני אומר שלא היו כאן ערבים. היו. אבל הקימו בית משלהם, לאום משלהם, מדינה משלהם, הרי אנחנו יודעים את האמת. ובכן, כשאתה חוזר, אתה מבצע את הפלא הזה בתולדות העמים, נגד כל חוקי ההסתברות של ההיסטוריה. אתה מסרב להתאמה, אתה מסרב למות, אתה מסרב להיעלם, אתה חוזר לארצך, אתה חוזר לבית שלך, אתה מקומם אותו מחדש, אתה לא מגרש אף אחד, אתה אומר לכולם, בבקשה, תהיו כאן, ואף אחד לא הקים כאן בית אחר. אנחנו נבטל את הזכות הזאת? לכן לפני 100 שנה, בוורסאי ובסן רמו, במנדט, לא היה מדינאי מוביל בעולם שלא הכיר בזכותם של היהודים לחזור ולכונן את ריבונותם, את ביתם הלאומי במולדת שלהם.
שכללה בראש וראשונה את יהודה ושומרון. בראש וראשונה. והנה יריבינו הבינו את הקשר בין היכולת לבסס ניצחון צבאי בניצחון בדעת הקהל, בניצחון מדיני, בניצחון בדעת הקהל, בפנייה לצדק, והם הפכו את הדבר הצודק הזה שאין צודק ממנו בתולדות העמים, הפכו אותו לדבר לא צודק. לא צודק ולא חוקי. עכשיו אנחנו נמצאים בהיפוך. אנחנו נלחמים עכשיו להראות עד כמה אנחנו צודקים ועד כמה האמת לצדנו. אנחנו נמשיך לבנות את מדינתנו, אנחנו נמשיך לחזק את ההתיישבות בכל מרחבי ארצנו. הצהרת פומפאו היא פרי עבודה מאומצת של שנים והישג שיעמוד לדורות. תודה לך הנשיא טראמפ, תודה לך דייוויד פרידמן, תודה לך המזכיר פומפאו, תודה לך אמריקה. תודה רבה.